אהלן חברים, האולפן הפתוח, אנחנו כאן בסדרות, תוכנית מיוחדת כרגיל של האולפן הפתוח עם כל העם, מסתובבים ברחבי ישראל, ארצנו היפה, הבלונים הפריחו אותנו לכאן לסדרות, להיות כאן עם התושבים בעוטף ישראל, כפי שאנחנו נוהגים לומר. אז אנחנו כאן עם תוכנית נוספת של האולפן הפתוח, חבר הכנסת שלמה קרעי איתנו הערב. ערב טוב, בועז. קלאב. כרגיל. גר קרוב. תענו גם כשזה לא קלאב. הייתי צריך להגיד לך שתביא את המשפחה, ואז היה לנו הרבה קהל כאן. כל האחים, הילדים. בן דיריזל. אהלן, ערב טוב. גם אתה קלאב. כן, לגמרי, אתה יודע... מי הגיע, מי הכי קרוב? אני, מה, זה שתי דקות מהבית. אני שמונה דקות נסיעה. אוי, אני עוטף. לרקטה זה הפרש של כמה שניות. לא, זה מגיע אלינו ממקום אחר, זה, אתה יודע, יש... אתה מבין, כבר כל כך התרגלנו, חבר כך, אנחנו צוחקים, וזה, כל כך התרגלנו. מי היה מאמין שממדינה כזאת, בישראל, נתרגל לרקטות? אחת השלטון שלכם. לא התרגלנו, אבל, אתה יודע, יש דברים ש... גנץ הבטיח שאצלו זה לא יהיה יותר. כן. גן שר הביטחון, מאחלים לו רפואה שלמה אגב. זה הכי חשוב. זה הכי חשוב. אולי הניתוח בעמוד השדרה יעשה גם משהו בנושא הזה. שיהיה בריא. מנדי. אני מקווה מאוד. אני מקווה מאוד. אני בטוח ש... קודם כל, היה תקופה של רגיעה אחרי התקפה מאוד מסיבית מאז הפעם האחרונה שצהל תקף ברצועת עזה. התחיל עכשיו שוב פעם, לצערנו הדבר הזה קורה. אבל זה יימשך כל הזמן, עד שאנחנו לא נחסל את הבעיה הזאת, זה יימשך. תראה, הדרך היחידה, אני לא גנרל גדול, אבל אני מבין שהדרך באמת כדי לגמור את זה לחלוטין... ליברמן אומר שאתה לא כלום, לא רק לגנרל. אתה יודע מה לא ענית לו? הוא עשה בדיוק את הדרך ההפוכה. ברור. מהליכוד החוצה. עזוב, הוא דיקטטור. אני נבחרתי באופן דמוקרטי, הוא בוחר את האנשים השפוטים שלו. אבל הוא בוחר גם איזו ממשלה תהיה כאן. אנחנו מקווים שבעזרת השם זה לא יקרה בפעם הבאה, אבל אתה צודק, זה בעיה רצינית עם האיש הזה, שכולו מונע מקמפיין של שנאה לכל דבר שרוח של יהדות נודפת ממנו, הוא מתנשא על החרדים ואומר לגפני, אני מייצג את החרדים, החרדים בחרו בגפני, הם רוצים את הדרך שלו, את הדרך שהוא בוחר לייצג אותם, ולא את הדרך של ליברמן, שחברי הרשימה שלו מוציאים סרטונים אנטישמיים, מתקיפים את היהדות, את החרדים, כואב להם שילדים חרדים יקבלו גם הם מענק, רק עד שלושה ילדים הם רוצים, מעל השלושה ילדים זה כבר לחרדים ולערבים, אנחנו לא רוצים לתת. חבר הכנסת קרעי, זה נשמע כמו נאום בחירות. תראה, תמיד אנחנו באיקון. זה טוב שבאת. תמיד אנחנו באיקון, מנדי. במיוחד במצב של עכשיו. נכון שהעברנו היום חוק בקריאה טרומית לדחות את התקציב, אבל זה לא, אנחנו לא מתכננים להעביר אותו בקריאה שנייה ושלישית, אלא אם כן, כחול לבן יתעשתו, ויגידו שהם מוכנים ללכת לתקציב מיידי, חד שנתי, שטוב למדינת ישראל. ואם לא יתעשתו, זה אומר בחירות? בחירות, כן. תראה, אי אפשר... אתה יודע, הממשלה לא יכולה... גם ככה, בלי תקציב, אנחנו לא יכולים לתפקד. הליכוד נערך לבחירות, אתם מדברים על זה כבר? מתחילים אולי להקים מטות, דברים כאלה? אני לא חושב שהגענו לשם, אבל בהחלט יש רחש בחש ואנשים מדברים, ומה יקרה? יהיה פריימריז, לא יהיה פריימריז? אנחנו נחזור לזה, אבל אני רוצה באמת את ה... אנחנו באנו לכאן לסדרות, בגלל טרור הבלונים, בגלל מה שהתושבים עוברים כאן. ואתה יודע, אני בא מהקריות. אנחנו, מדי הדבר שהכי היה קרוב אלינו, חוץ ממלחמת לבנון השנייה, שזה היה, ככה זה, זה היה, שהיינו מדברים על קריית שמונה פעם, כל מה שקורה שם, זה היה הכי קרוב אלינו. אנחנו לא מכירים את מה שהתושבים עוברים כאן. שהגעתי לכאן קודם לחדשות, אז לפני זה שמעתי בצד, עברו כאן תושבים, ושבו מטוסים למעלה. אז הילד אומר לאבא שלו, עוד מעט יהיו אזעקות. כן. תשמע, חיים כאן ב... זה סרט אחר. אחד הילדים שלי... זה סרט אחר. הבאתי שניים מהילדים, אמרתי לי עוד אחד, בוא תבוא, תראה קצת איזה. אמרו לי, תשמע, אבא, היה לנו היום בלונים, אני מפחד שיהיה גם צבע אדום, הוא מעדיף להישאר בבית, במקום, אתה יודע, להגיע, להסתובב כמו כל ילד נורמלי בכל מקום אחר בעולם. זה מצער מאוד, אני אספר לך, היינו בוועדת חוץ וביטחון שבוע שעבר, זה אמנם ועדה חסויה, אבל אני יכול להגיד מה אני שאלתי. אני שר הביטחון היה, ואמרתי לו, במקרים שבהם אתם מפגיזים מטרות לא אסטרטגיות, נקרא להם, אני לא אגיד דיונות, אבל אם כבר מטרות לא אסטרטגיות ופחות חשובות, זה רק כתגובה לבלונים שאתם לא באמת נכנסים לעומק השטח ובאמת מנסים עכשיו להביא לרגיעה. אבל כשאתה אומר אתם, מי זה אתם? זה אתם. צהל, בסדר. זה אתם. אבל זאת הטקטיקה. אבל זאת הדבר היה לפני בני גנץ. חבר הכנסת קרעי, זו העונה השלישית. למה לא עצרנו את זה לפני שנתיים, בעונה הראשונה, ב-2018? לא, אני מדבר על הבלונים. אנחנו בזה, בהתקפות הטרור מעזה כבר 20 שנה. לא שנה ולא שנתיים. והדבר הזה, יש שם 2.5 מיליון פלסטינים,
או ערבים, שאנחנו לא רוצים, אנחנו לא באמת רוצים לבוא ולהיכנס ו- ולהחזיק בשטח הזה. אנחנו היינו רוצים לחזור לגוש קטיף, אבל לא באמת להשתלט על העזה ולנהל את החיים האזרחיים שלהם. אז מה עושים אז עם הפלונטר הזה? אז זה פלונטר, זה פלונטר שלא, אין באמת למישהו פתרון מה לעשות. לכן מנסים לחבות את האש כל פעם ולשים אותה על האש הכי נמוכה שיש. אבל יש אש, תרתי משמע, כשאתה מסתכל היום, אתה בבית שלי, בקצה של שדרות, יש עכשיו ריח מאוד מאוד חריף, בלון תבירה ליד הבית. אני כאזרח מדינת ישראל אומר לך, כתושב עוטף עזה, הייתי רוצה שלא מעניין אותי מה יעשו, שיפגיזו, שיחסלו את כל החמאס ויפרזו, שלא יהיו. כן, אבל מסתבר שהדבר הזה הוא יותר מסובך ממה שנראה לנו. אתה חושב שצריכים ללכת למלחמה על בלונים, דין בלון כדין רקטה? אני סומך על ראש הממשלה ועל הקבינט המדיני ביטחוני באמת, בלב שלם, שביטחון מדינת ישראל וביטחון תושבי הדרום עומד לנגד עיניהם יום יום, שעה שעה, והם עושים את הכי טוב שאפשר בשבילנו, ואנחנו גם מתפללים לקדוש ברוך הוא שייתן להם שכל ישר לעשות את מה שאנחנו. זה מעל הכל, צריך להתפלל בכלל. אושרת אושרי כותבת, גנץ שר הביטחון, תבינו, התגובה היא לראות בדיונות. זה היה הרבה לפניו, דיונות לא נולד מגנץ. לא, אני רק שאלתי אותו למה... לא, אני לא אומר לך, אני רק אומר... אני רק שאלתי אותו למה, אם כבר זה דיונות, או כי זה תגובה רק בשביל התגובה, אתם עושים את זה באמצע הלילה, וילדים מתעוררים חושבים שזה צבע אדום. תעשו את זה בשעות שה... מה הוא אומר על זה? אז הוא אמר, אני מקבל את זה. אני מקבל, יש לנו כל מיני שיקולים, אבל השיקול הזה גם חשוב. לא רוצה להגיד לך איזה חברת כנסת הייתה שם והתחילה לצחוק. אמרתי לה, אתם מנותקים, את צוחקת, ילדים מרטיבים במיטה, הם מנסים להקל קצת על שגרת החיים, וזה מצחיק אותה. אני לא רוצה להגיד את זה, כי זה בכל זאת ועדה חסויה. טוב, אפשר תמיד להגיד, זה נבחרי ציבור. טוב, אני רוצה לשאול אותך היום, לפני כמה שעות, בנושא של הנסיעה. כן, בעצם זה משהו שאני מכיר אותו כבר הרבה זמן. יש מידע, וזה ידוע, בעצם יש תגובה רשמית של השופטת, ראש ההרכב במשפטו של ראש הממשלה, שהבן שלה עבד 6 שנים, משנת 2012 עד אוקטובר 18, במשרד עורכי דין, לשם, מטר ועוד כמה שמות, כשרלי לשם, השותף הבכיר שם, ועוד כמה שותפים בכירים אחרים במשרד, הם שונאי נתניהו. הם יצאו בכל מיני כתבות, יצאו בכל מיני מקומות, נגד נתניהו, ממש בשנאה כלפיו. כאשר בעיניי זה ברור שאת לא יכולה לשפוט במשפט נתניהו כשהבן שלך היה חלק מתוך התיק הזה, מתוך המשרד הזה, שגם אגב אותו משרד, למה הוא התביעה? כי אותו משרד, אותו רלי לה שמייעץ לאילן ישוע, שהוא העד המרכזי בתיק 4000. אז איך את יכולה לשפוט שלא בניגוד עניין? אבל נגיד השכל הישר שלי, שאלה יותר... יכולה לומר, הבן שלי בוגר ואין לו שום קשר אליי, אין לו שום השפעה. יפה, נגיד שהשכל הישר שלה יותר ישר... רגע. יש תשובות להכל. בועז, נגיד שהשכל הישר שלה יותר ישר משלנו. נגיד. אבל מה שהתגלה, מה גרם לי להוציא את הדבר הזה? ביום שישי חיות פרסמה נועה לניגודי העניינים של השופטים. סוף סוף, אני מברך על זה, מספטמבר תהיה רשימה של ניגודי העניינים של כל שופטי ישראל. אבל קראתי את הנועל וראיתי שהיא ציטטה מתוך כללי האתיקה של השופטים. את כל ניגוד, סוגי ניגודי העניינים, יש 4 ניגודי עניינים שם, 2 מהם בכללי פסיקה, כללי אתיקה כבר יש שם גם 5 שנים לאחר סיום העניין עצמו. 2 אין. היא לקחה גם את השני, אחד מתוך אלה שאין, והוסיפה עליו גם כן 5 שנים. הוסיפה, אמרה, גם הוא יהיה כמו 2 שניגודי העניינים יימשכו 5 שנים מתום העניין עצמו. וזה נחשב הדבר, ניגוד עניינים? רגע, הדבר האחרון שהשאירה אותו כמו שהוא, 0 שנים אחרי, ביום שמסתיים העניין, מסתיימים ניגודי העניינים, זה בן משפחה או קרוב משפחה שעובד במשרד עורכי דין. רק איזה היא השאירה. עכשיו תגיד לי, אתה השאלה תם, לא, אין כאן משהו חשוד, אם את כבר מוסיפה ומחמירה עם כללי האתיקה, למה דווקא את זה לא? אני אגיד לך למה, אני מעריך שהיא ישבה ובדקה ולקחה את ה... אמרה, מה המשפט הכי מדובר במדינה? שאני לא יערוס אותו עם כללי ניגודי העניינים שאני מוציאה, את זה אני לא יכולה, אני לא יכולה. אם אני אגיד 5 שנים פה, השופטת צריכה לפסול את עצמה. אתה לא מאמין אבל שהנסיעה תפסול את עצמה בגלל הגילוי הזה. לא הנסיעה, הנסיעה, ראש ההרכב במשפט נתניהו. אני חושב שהיא צריכה להשרות את עצמה מיידית. גם בגלל הסיפור הזה שאני אומר לכם עכשיו, ויתרה מכך. אתה יודע שזה לא יקרה.
זה טוב להראות את זה בחוץ. הציבור צריך לדעת. הציבור צריך לדעת שיש כאן הרכב שנבנה באופן שיתה את הדין כנראה נגד נתניהו. הרי אותה שופטת רבקה פלדמן הרשיעה מישהו בשוחד, ובית המשפט העליון הפך את ההחלטה שלה על פיה. ברור למה שמו אותה בראש ההרכב הזה. כשאתה רואה לאיפה הולכים, זה עוד התחיל עם הסיפור של ראש העיר אשקלון. נכון, עם אותה שופטת ש... סיכור רועד. זה כבר יש שם שלה. הייתה שופטת שהיא באה, אבל גם הקביעה בדיוק רק בשביל התיק הזה. נכון. לא, אבל כאן יותר מזה, אסתר חיות בעצמה, בתגובה לתלונה שאני העברתי לאורי שואם, נציב קבילות השופטים, על ניגודי העניינים שלה, היא ציטטה בתגובה נוהל ניגודי עניינים של הוועדה לבחירת שופטים. ושם בנוהל הזה כל ניגודי העניינים נמשכים שנתיים מתום סיום העניין. שנתיים לכולם, אין שום הבדל. עכשיו אני אומר, האם זו לא עמת מידה סבירה בעינייך? את בעצמך, נשיאת העליון, משתמשת בנועל הזה להסביר את עצמך על ניגודי העניינים כחברה בוועדה למינוי שופטים. האם זה לא עמת מידה ראויה בעינייך ששנתיים אחרי תום ניגוד העניינים, גם של בן משפחה שעבד אצל עורך דין, זה יימשך גם כאן אצל השופטים? יש אנשים שהם מעל החוק כנראה. זה בדיוק. זה שהם מעל החוק אנחנו יודעים, אנחנו רואים את מנדל. כנראה מיותר. אנחנו רואים... יש עוד עושים שהם מעל החוק. אנחנו רואים את זה כל יום. מה זה מעל החוק? בג"ץ אומר... צריך לחדד את זה שוב ושוב. בג"ץ אומר בצורה מאוד מפורשת, אני מעל החוק. אתם יכולים לחוקק חוקים, אני פוסל אותם. שיקול הדעת הפוליטי שלכם לא משמעותי, אנחנו יכולים גם לפסול גם אותו. חבר הכנסת קרי, ממש לסיום, אני רוצה לשאול אותך עם כל הסיפור הזה של יד בן ארי שאתה רואה. נושא שאנחנו עוסקים בו יום-יום. שעה-שעה מוזמנת כעת לחקירה. והפרקליטות מדבררת אותה. כן, לקחת לי את השאלה. אתה רואה, זה מתחבר. תשמע, זה דברים שהדעת לא יכולה לסבול אותם. זה לא חוקי. אני חושב שהיה פעם, אני לא זוכר עם מי, אני חושב שהיה פעם עם אולמרט, שדיברו על זה שאסור, שדבררו אותו בהתחלה וזה היה אסור. אני לא זוכר, אנחנו נמצא את זה, עכשיו אני נזכר. היה כבר את הסיפור הזה. אני הייתי צעיר מדי כשזה היה. הוא היה בישיבה. לא, לא בישיבה, אבל... לא, זה לא נקלט את הדברות, עד לאזורים האלה. טוב, חבר הכנסת קרי. רגע, מילה אחת אפשר... לא, אין לנו זמן. אין. צריך כבתחילה. אמן, אמן. תודה רבה, חבר הכנסת שלמה קרי. אנחנו כאן בסדרות. נצא להפסקה קלה, מיד נשוב. יהיה איתנו גם נועם סלע. יהיה איתנו גם בטלפון חנוך עוז. מראש העין, שלא מוותר, יש התפתחויות. חברים, יש התפתחויות בפרשת ליאת בן ארי כל הזמן. הפסקה קלה, מיד חוזרים כאן לסדרות, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו כאן בסדרות, אנחנו כאן עם התושבים, עוטף עזה, עוטף ישראל יותר נכון, צריך לומר, שומר על ישראל או על עזה, כל פעם אנחנו אומרים. נועם סלע, ערב טוב, מצטרף אלינו. ערב טוב, כיף להיות פה. ברוך הבא לחזית. תראה, הפעם שעבר שהיינו בהרכב הזה באשדוד, אמרתי לך שהרבה זמן לא היית. אם אתה מגיע לפה לסדרות, זה מעורר דאגה. אנחנו צריכים להגיע גם בלי, ואנחנו מגיעים גם לפעמים גם בלי קשר. נתת האתגר להגיע לסדרות, והנה. כן, אשדוד הגענו בלי קשר. מתפתחת, מרכזי קניות, שכונות חדשות. ראש העיר דוד עושה פה באמת עבודה נהדרת. אני חוזר על זה כל הזמן. אני בא תמיד מהקריות לכאן, ולפני שבועיים נסענו לקריית שמונה, עם כל האירועים שהיו שם. כל הדרך בארץ, אתה רואה מנופים ומנופים ובונים. ובונים, ומגדלי דירות, ומגדלי משרדים. ובנייה, נכון? המדינה הזאת מתפתח. יכולים להגיד מה שרוצים, אתה יודע, כל המדינה, אחד... נכון, המדינה מתפתח, וגם העיר הזאת ספציפית. אני לא יודע מתי היית פה פעם אחרונה, אבל אין אדם שאני מכיר יש שמגיע... יש שכונה חדשה ליד המגדלים הגבוהים שם, כן, נכון? כן, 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 שכונה עם וילות, עם בריכות. באמת, אנשים מגיעים לפה לכל הארץ, ואנשים שמגיעים לסדרות, אומרים לי, תשמע, חשבנו משהו אחד, חשבנו שזה מעבר להרי החושך, חשבנו שזה זה פריפריה ככה נידחת, ואתה מגלה באמת עיר תוססת, חיה, רכבת, סך הכל 50-55 דקות מתל אביב. כן, נכון, וגם ראש עיר מצוין, צריך לומר, כן. פה לזכותו עושה עבודה טובה, ואני יודע מהתושבים שמאוד אוהבים אותו. כן. אנחנו שומעים כאן את הדברים האלה. לפני הכל, דיברנו, נועם, אתה גם חי בתוך הליכוד, אתה שומע, מדברים בחירות, בחירות, וכל הפיד שלנו, כל השאלות, חצי מהשאלות, זה מה עם הבחירות, מה קורה עם הבחירות, ואני חייב לומר שאתה קורא את התגובות כאן של אילנית חדש כותבת שצריך בחירות. ו... תראה, קודם כל, צריך לומר את האמת, הממשלה הזאת היא לא ברת קיימה, זאת אומרת, אין... אי אפשר להתנהל באמת בצורה שבה הדברים מתנהלים, וזה צריך לאמר, וכולם יודעים את זה, זאת אומרת, גם אם היום זה לא יהיה בחירות,
אין לה עתיד כי אין שיתוף פעולה ואין אמון בין הצדדים. לטעמי יש גורם אחד, כחול לבן, שמנסה לחבל ולא רוצה בהצלחת נתניהו, כי בסוף זה מאיים עליו. זאת אומרת, אם נתניהו יצליח... כולם חוץ מהליכוד לא רוצים בהצלחת נכון, נתניהו. נכון, אם נתניהו כולל לא... כולל בראשונים זה ימינה. נכון, אבל, לא אבל, אבל יש, יש את המפלגות החרדיות. בתוך הליכוד, כל מיני עשבים זה... שוטים שמחכים לפריימריז. זה, זה, לא, זה לא, גם קיים, אבל צריך לומר... ביושר שהדבר שהכי מאיים כיום על כחול לבן זה נתניהו, ולכן כשצריך שיתוף פעולה בשביל לקדם דברים, בשביל לקדם את המדינה, איך אתה רוצה שיש שיתוף פעולה שצד מאוד גורם משמעותי פריטטי, אנחנו מכירים את המושג הזה, לא רוצה שנתניהו יצליח. עכשיו אני אישית חושב שבנקודת זמן הזו זה מה, יהיה טעות ללכת לבחירות. בנקודת זמן הזו אני מדגיש את זה, בתפיסה שלי שוב פעם, מתוך היותי חלק מהמחנה הלאומי, חלק מהליכוד, כי אני חושב שכרגע המצב של הקורונה וזה, ראש הממשלה צריך להתגבר על זה. אבל צריך להסביר מה זה אומר, שאומרים נקודת הזמן הזאת, מבחינתי איך שאני רואה את זה, אין הבדל אם זה עוד 3 חודשים, עוד 8 ו-10. אבל אתה לא יכול לדעת מה יהיה עוד 3 חודשים, לעומת עכשיו. בסדר, אתה לא יכול לדעת, אבל מה שכן, אתה יודע שקצה הגבול זה רגע לפני שגנץ נכנס לתפקידו. שם הגבול. זאת אומרת, אנחנו בואו, חברים, בחירות יהיו לפני נכון, שגנץ... זה לא שאלה של מתי, של איך שאלה של מתי. אני לא צריך להגיד, אני לא עיתוי. לא. שנה זה כלום. שנה כן, זה כלום. אבל... זאת אומרת, אתה תדע גג בעוד חצי שנה אם יש בחירות או לא. זאת אומרת, בעוד חצי שנה אתה תדע שיש בחירות. זו הכוונה שלי, אין משהו אחר, אין אופציה. בוא, אז אני רק אומר... ראש הממשלה גמר את תפקידו. אני רק אומר את הדבר הבא. כל עוד אנחנו בתוך גל הקורונה, וכל עוד המצב במשק הוא כמו שהוא היום, אני חושב כן... שבתוך 6 חודשים, 8 חודשים, אם ייתנו לראש הממשלה או אם הוא ידחוף חזק, יהיה אפשר לצאת מהגל הזה של הקורונה וקצת להושש את המשק. אל תשכח כן. אבל שאנחנו מתקרבים לחורף, ואם הקורונה המכה בנו בקיץ, אז בחורף שיש לך גם שפעת ותפוסה מלאה, המצב עלול להיות גרוע. או שכן או שלא, אנחנו לא יודעים, בואו נראה קצת מה כותבים לנו כאן. הבחירות יגיעו, לוי כותבת, במוקדם או במאוחר. אופרה כותבת, העיתוי של הבחירות הוא קריטי להצלחת הימין. יוסי כותב, הממשלה הזאת נישואין ותאריך ברור לגירושין, הוא כותב. כולם כך רואים. גם הצופה מצרפת. לא מאיים על נתניהו, להפך נתניהו יצליח בבחירות. רגע, אני רק רוצה לומר שממש עוד מעט אנחנו, יהיה איתנו על הקו חנוך עוז, אנחנו עוברים מכאן לכאן. מעניין לעניין באותו בניין. אני רק אתן דוגמה לחוסר האמון. יש דקה לדבר על חוסר האמון בין הזה. היום חבר הכנסת אופיר כץ, חבר כנסת צעיר ומוכשר, מעלה הצעת חוק שבה הוא אומר, גננת שהתעללה בפעוטות, אין אצלה עבודות שירות, יהיה מאסר. בא חבר הכנסת ניסנקורן ואומר, מה פתאום? שר המשפטים, סליחה, ניסנקורן, ואומר, מה פתאום? למה שתגבילו את השופטים ותגידו, תקבעו להם מתי יהיה מאסר או מתי לא? תכתוב בחוק שזה לשיקול דעת השופטים. עכשיו, את שיקול דעת השופטים ראינו בפרשת השופט קרה עם אותו בלוק הלכה על הלוחם בן יגאל, כן. יגאל, השם יקום דמו, כן. עמית בן יגאל, וזה בדיוק הסיפור. ולכן אין אמון שבא אופיר כץ ומקדם הצעת חוק הזאת, וניסנקורן מתקדם. נחזור לזה, חנוך עוז, חבר מועצת העיר ראש העין. חבר הוועדה לתכנון ובנייה בעיר, ערב טוב לך. שלום אדוני, מה שלומך? כל הכבוד בועד. בסדר גמור. כן, תשמע, אנחנו עושים את תפקידנו, מדווחים, מדווחים בניגוד לכמה אחרים, אנחנו מדווחים הכל, לא מסתירים. תשמע, בוא נתחיל אולי מ... כן, חייבים. זה המקצוע שלנו, אתה יודע. אבל בוא באמת, חנוך, נתחיל עם אולי הדבר האחרון, המכתב שלך, המכתב שלך היום שאתה מוציא או פונה, כתבת בוואטסאפ, פונה לעיתונאים ופונה לערוץ טלוויזיה ואומר, אתם, מה שאתם מספרים בעניין של ראש העין עם ליד בן ארי, שכאילו לא יהיה כלום ולא היה ולא היו דברים כאלה אף פעם, זה דבר שהוא שקרי ואתה אפילו מאיים. בוא תעשה לנו קצת סדר מה קורה. אני אסביר לך, התקשורת לא, שדובר בבנימין נתניהו הוא קיבל כתב אישום על סיקור אוהד, התקשורת קפצה על המציאה. היא בעצם לא הבינה... חלק מכלי התקשורת, חלק מכלי התקשורת. אנחנו לא בחלק שלהם, כן. היא בעצם לא הבינה שזה עוד חדירה של פרקליטות לגוף התקשורתי. עכשיו תורה מגיעה. עכשיו אנחנו רוצים שלא רק סיקור אוהד יהיה להגשה לכתב אישום. אני רוצה לפנות לבנדלסי, ולבקש ממנו שיגיש כתב אישום על סיקור אוהב, לא רק על סיקור אוהד, שאדון גליקמן ורביב דרוקר, שאדון גליקמן ורביב דרוקר סקרים משהו או מוציאים איזושהי הודעה, אז בפעם הראשונה שהם מוציאים אותה הם יכולים לטעות.
יכולים לראות, יכול להיות שהסתבכו על הודעות דוברות של העירייה השגויה או המכוונת, זה לא משנה, זה לא הם אשמים. אבל שאני כותב להם ומבהיר להם ומבקש מהם בלשון יפה, רביב, אנא ממך, תקן את, את, את המעובד. גליקמן, אנא ממך, תקן את המעובד. כן. למה? כי אבל בעולם... חנוך, חנוך, אני אומר לך את האמת, הם לא מעניינים, הם לא מעניינים אותי. רגע, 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 שנייה, שנייה. אני לא מעניין אותי תורים אחרים. שנייה, בסדר, שנייה. רגע, חנוך, חנוך, חנוך. חנוך, תעצור רגע, אבל אני קובע בתוכנית שלי מה מעניין, לא אתה. חנוך, חנוך, אתה קובע בראש העין כחבר מועצה בעניינים. אני אתן לי את התוכנית שלי, הכל בסדר. אני רוצה לשאול אותך, הפרסומים שכן הם מיוחסים להם, שבאים מהם ומחבריהם, תעשה לנו סדר בפרסומים, מה לא נכון, מה כן נכון, לא מה הם אמרו. אז אני מסביר לך, מה שנכון הוא שמעולם לא אושרה בקשה לפיצול יחידת דיור במתחם הזה. להפך, יש החלטה שעד שלא יקוים דיון עקרוני לא אישרו שם. פעמיים עלו הבקשות לסדר היום, לפני שבועיים ושלושה, וירדו מסדר היום. אז מה לא ברור פה? צריך גם לומר שגם ראינו אתמול... אני לא מבין את ההודעת דוברות של העירייה. עכשיו, חוץ מזה, העבירות שמיוחסות למה שהיא עשתה בפועל, כמו שעשה בעלה, לא מעניין אותי מה עשה את זה שם, זה לא פיצול, פיצול זה רק חלק. כשאתה מפצל בין קומת קרקע לקומה א', אצלך בבית, זה נקרא פיצול. אבל היא לא רק פיצלה, היא גם עשתה, היא בנתה דירה בתוך מרתף. יש פסק דין מפורש, אתמול היה אצלך מישהו, שקיבל כתב אישום על שהוא הפך מחצן לדירה ושכן זקן בן 93 עיוור לא מקבל שכירות ממנה, והשופט שם אומר במפורש שזו עבירה חמורה. וזה אותו עכשיו, רעיון צריך לומר, זה אותו רעיון פיצול, הפקו פה מרתף, אותו הפקו רעיון פה מרתף. נכון, בנו פה דירה במרתף, זה בלי שום קשר לפיצול. הפיצול זה דבר נוסף שפתחו את הדלת, זה דבר נוסף, אבל קודם כל בנו פה, הייתה פה בנייה שהיא לא תואמת היתר. היא לא תאמת ההיתר. בהיתר כתוב לבנות מרתף. לא כתבו בהיתר לבנות דירה. כן, בוא נעשה רק סדר גם בעניין הזה שיש כאלה שדוחפים את המילה שימוע. שימוע אין פה, יש פה חקירה. זה לא שימוע, זה חקירה. הם קיבלו זימון, היא קיבלה זימון לחקירה. שבן אדם, שיש חשד, אל הפקח, האם בוצע שם משהו, אז הוא מוציא לך זימון למסור גרסה. פה הפקח אין לו חשד שבוצע עבירה או שבוצע בנייה בניגוד להיתר. הפקח כתב במפורש, לא מצאתי היתר למעשים שנעשו. דהיינו הפקח בוודאות יודע שנעשו מעשים שלא קדים. אז פה כבר לא מבקשים ממך למסור גרסה, אתה כבר לא חשוד. אתה נחשב בונה נאשם, וכבונה נאשם מזמנים אותך לחקירה, לא שימוע ולא כל השטויות האלה שמדברים. לכן אני כתבתי להם והסברתי להם את זה לגליקמן ודרוקר, כי הם לא יכולים, הם לא יכולים לעוות את המציאות, להדחות את הציבור, להאשים אותי בהאשמות שווא, לפגוע גם בשמי הטוב. גליקמן כותב ומנסים לצבוע איזה מצבעים פוליטיים. אין הבדל בין מה שהיא עשתה במרתף לבין מה שעושה בדואי. מה בשורה התחתונה? מתי? מה שעושה בדואי שהוא גר בצריף. זה אותו דבר. לשניהם אין היתר לדירה. לשניהם אין היתר לדירה. במשפט אחד, חנוך, שורה התחתונה, מתי חקירה? כי גם את זה אני מבין שמנסים לדחות כל הזמן. מה, החקירה בתחילת ספטמבר, אבל זה גם מוזר לי. אני רוצה לקדם אותה, לזרז אותה. למה? מהיום עד תחילת ספטמבר זה 18 יום, לפי ההודעה שלהם. אנחנו ראינו אתמול בתוכנית שלך אדם שתוך שבוע ימים תפרו אותו מרגל עד ראש, הגיעו אליו הביתה, הוא הגיע למחרת אליהם, הוציאו לו צו מנהלי, הוציאו לו צו שיפוטי, הכל בשבוע אחד והוא מחוץ לבית. מה הוא שונה מבן ארי? למה צריך לחכות 18 יום? ועל עבירה פחותה, על עבירה פחותה, על עבירה, על אותה עבירה אפילו, בסדר? זה ברור שעל עבודה פחותה, אבל נגיד שהם היו באותה עבירה, נניח, בסדר שהיה לו מסכן את הכסף להיות בעל נכס של 3 מיליון ומעלה. מה הם שונים? למה אצלו זה נגמר בשבוע ולמה פה ממתינים 18 יום? מה זה? איפה ראש העיר?
איפה הוא? שמדובר בתימנים מראש העין. לגמרי. מה זה? טוב, אני מבין ששם עוד יהיו התפתחויות, חנוך עוז, אני מאוד מודה לך על הדברים, חבר מועצת העיר וחבר הוועדה לתכנון ובנייה בראש העין. תודה רבה. וערב טוב. מה שראיתם ברקע, ותשאירו את זה שם בקונטרול, אני רוצה שתשאירו את התמונה של הווילה של יד בן ארי, זה לא ראש העין, מה שראיתם כאן ברקע והסרטוטים, זה במושב חירות, וגם שם ניתן לכם עוד טיפ קטן על הדברים שמתרחשים שם, תחזירו לנו רק את התמונה הזאת. רגע, שלא תגיד שזה של בעלה. היא יכולה להגיד מה שהיא רוצה. היא יכולה להגיד, אז עכשיו אתם רואים את זה על המסך. עכשיו, רגע, רגע, יש את הבית גג ריפים בצד שמאל של התמונה, תתרכזו בו, החזית שלו, החזית שלו כאן, על פי הסרטוטים שבידינו, על פי היתר הבנייה, המקום הזה אסור היה לסגור אותו. זאת עבירה של תוספת בנייה. כך אומר לנו היום מהנדס עיר, כך אומר לנו היום עורך דין שבדק את היתרים, ובמועצה אזורית חוף השרון מבטיחים לנו לבדוק את העניין. אנחנו נבדוק את העניין. מריח כמו משהו סדרתי, לכאורה. רגע, רגע, עוד עבירה, עוד עבירה, בוודאי, עוד סדרתי, עוד עבירה. אתם רואים כאן גם בתמונות, אתם רואים את הקטע הלבן בין החיבור של שתי הגגות, של הרעפים. שני הגגות, אתם רואים את החיבור הלבן. החיבור הלבן הקטן הזה, זו פרגולה למעשה שכיסו אותה. זו עבירה על החוק. אגב, גם במה שכתב הפקח שהיה בעבר שם בהתחלה, שמתחילו את התהליך, כתב שם שיש שם קירוי חלקי שלא צריך, קירוי פלסטיק מעל הכניסה, זה מה שאתם רואים שכתוב. זה אסור, אסור, כי אז זה לא פרגולה, זה מבנה. והדברים האלה זה עבירה לחוק. עכשיו בטופס 4, רק שנייה, בוא נסביר רק לצופים שיבינו, כי גם את זה יש כאלה שמנסים לגמד, המקורבים מנסים לגמד. חברים, זה לא עבירה פחותה מאשר בראש העין. אתם יודעים מה? זו עבירה אפילו יותר חמורה. היא גרה שם שנים על גבי שנים. הרחפן הזה צילם כאן לפני שבוע, אנחנו אלינו רחפן. זה לא השתנה מאז. קירוי הפלסטיק הזה אסור. לא קיים. אגב, הגישה תוכנית לשינויים אחרי שהפקח היה, הגישה תוכנית לשינויים, וזה נעצר. לא עשו שם שום דבר בעניין, לא המשיכו. לא המשיכו לטפל, העבירה מבוצעת. עכשיו, זו גם קרקע, רק תנו לי רק לסיים, שיבינו, זו גם קרקע של המנהל. שם הסיפור, קודם כל אין התיישנות, שם הסיפור הוא אחר. חטא על פשע. שם הסיפור הוא אחר לגמרי, ושם גם ההגדרה, הנאה על חשבון הציבור. וואו. זה קרקע של המנהל. יש כאן עוד דברים, עם טופס 4, אנחנו עוד נמשיך עם העניין הזה, אנחנו לא מבטרים על שום דבר, כי זה תפקידנו, נקודה. אנחנו נצא רגע להפסקה קלה, מיד אנחנו חוזרים כאן לסדרות, עם התושבים העיקרים כאן, אגב, הביאו לנו לא מעט אוכל כאן מהלך היום הזה. מיד חוזרים. האולפן הפתוח כאן בסדרות, מקום פתוח, זה מתאים לפה, שנפל בשטח פתוח. ליד ממד אבל. נפל בשטח פתוח. בהקשר של מה שדיברנו מקודם, ליאת בן ארי, חכם, הוא לא נותן אפילו לשכם מילה. אנחנו צריכים לבוא ולהגיד לציבור בצורה ברורה וגלויה, ולכל האלה שראיתי בטוויטר צייצנים שלעגו על הפרסום, אתה אומר כל האלה, זה קצת, קצת, האלה, הקצת, המיעוט, המילג, כל האלה, אני רוצה להגיד משהו על האנשים האלה שכותבים, עיתונאים שכותבים, האם אם דיווחתם כבר על הפרגולה של יד בן ארי, אותם עיתונאים, אותם אנשי שמאל, לא קשור. אם זה היה דודי אמסלם או שלמה קראי או מישהו אחר משורות המחנה הלאומי היה מוסיף בנייה שלא כדין, עושה עבירות בנייה בראש העין ובעוד בית, זאת אומרת עבירות בנייה כפולות, עבירות בנייה סדרתיות, אתם לא הייתם מדווחים על זה? תפסיקו עם הצביעות. לא, כי זה מרגיז אותי. תפסיקו עם הצביעות. אתה מוביל את הנושא הזה ואתה עושה עבודת קודש, אבל חוץ מערוץ 20 במקומות אחרים זה בדיוק מה שאתם לא מבינים. רגע, פוס, זה בדיוק מה שאתם לא מבינים. כולם, הרי אף אחד לא היה נותן במה לחנוך עוז אם לא היה יוצא לאור כאן, נכון? לא היה נותנים לו במה. הסיפור הזה היה נרדם. מה קרה? כל הרעש שלהם בא ערוץ אחד, ערוץ 20 ו-04-04 שבצורה סזיפית מתעסקים בנושא הזה, כי זה נושא חשוב. אלה שמנהלים את מערכת המשפט בישראל צריכים להיות נקיים לחלוטין. זה בכלל הזוי להגיד שהם צריכים להיות נקיים. תדוגמה. ואנחנו היחידים שנלחמים.
מי ניצח? מה קרה? הרי הם אמרו, לא חקירה, לא יהיה כלום, לא כלום. הפרקליטות שולחת מכתב הזרה לראש העיר, אל תתעסק איתה. על הראש של הפרקליטות ועל הראש של הצייצנים, כמו שאתה קורא להם, זומנה לחקירה. יפה. אז ידידי היקר, מי שמשפיע זה ערוץ 20. עם כל הכבוד, אנחנו יודעים לעשות את העבודה, והציבור מבין, ויש תושבים שיודעים שיש להם מקום לבוא ולדבר בו. התוכנית היחידה שעריכה תושבים מראש העין זה בערוץ 20 אתמול. הלכנו לשמוע את התושבים. ואמרתי גם בחיית השידור, גם אתם עברתם עבירה, מי שעובר עבירה צריך לשלם, אבל אין איפה ואיפה. ברור, דיברנו על זה בפעם הקודמת. וכולם ניסו להשתיק ומנסים עוד, לא יעזור, יש לנו ציוד בדיוק כמו שלהם ואפילו טוב יותר, אנחנו מעלים רחפנים, ואנחנו בודקים, ויש לנו עורכי דין, ואנחנו מגיעים לבתים של כאלה שלא חולמים שאנחנו מגיעים אליהם, ונגיע לעוד, תאמין לי שאני יודע על מה אני מדבר. יש לה עוד נכסים? הסיפור, רגע, רגע, קודם כל יש לה, הסיפור של ה... וזה לא משנה, מרבה נכסים, מרבה גלגל. אבל לא נכנס, אני לא מחפש את דווקא את ליאת בנרי. זה נכון שהשם שלה עולה, אנחנו בודקים, זה תפקידנו. בסדר, אבל שומרי הסף צריכים להיבחן בזכוכית מגדלת. נגמרו הימים שאין תקשורת לרוב העם בישראל. אבל נגמרו. צריך לחשוף את הצביעות. ואנחנו משפיעים, ואנחנו משנים, זה גם לא מעניין אותי מה אומרים, זה עובדה בשטח. נכון. זו עובדה בשטח של יד בנרי זומנה לחקירה. היא לא חלמה על זה בחלום הגדול ביותר שלה, השחור ביותר שלה, כי יש לה את מנדלבליט, ויש לה את המבצעת הפלוגתית. בתור כהנוביץ' ויש לה את זה והם שומרים ואני אשים מישהו שתשמור עליי, זה מתחבר לי הכל הרי לכל... נגמרו הימים שאתם שומרים על עצמכם. אנחנו כעיתונאים עושים את העבודה שלנו, עם ישראל לא מוותר, יחד איתנו, הרשת החברתית, הכל זורם, אי אפשר לעצור את האמת. תגיד. עכשיו מה שקורה אגב, רק אני אגיד את זה משפט אחד, כי אנחנו מדברים בנושא של בנייה. כן. יש חומה. חומה, כן? אז היא התחילה לסדק. החור הגדול, אוטוטו. כל החומה הזאת. קורס. מה שאני אומר רגע, מה שאני רוצה להגיד, שאי אפשר להיות צבועים, ואי אפשר, אסור לנו לא לחשוף את זה. כי אם הייתה פה עבירת בנייה, שזה עבירה פלילית, של איש ימין, שהוא נבחר ציבור, או פקיד ציבור, גלנט. בנרי גלנט, הנה בדיוק הוא לכותרת, בנרי גלנט. היו קוראים לו קצורה בכל ערוצי התקשורת המתייפיפים והצבועים. ולכן כשאתם עושים פה את העבודה, וחושפים עבירות בנייה, שהיא עבריינות לשמה, אנחנו פשוט דורשים דבר אחד, חוק אחד לכולם, חוק אחד לבוזגלו, חוק אחד לליאת בנרי, חוק אחד ליוסי כהן, חוק אחד לחנוכוס. כולם שווים בפני החוק. זה שאת ליאת בנרי יושבת של שומרת סף, זה רק דורש ממך יותר. זה רק דורש ממך יותר. היא לא שומרת סף, היא הורסת. אז בדיוק. היא הורסת. אם את לא שומרת סף. הם, האנשים האלה, בגללם אין אמון במערכת המשפט בישראל. נכון. אין מדינה בעולם שאין אמון במערכת המשפט כמו בישראל. אם בארזים נפלה שלה. אם נגיד את הדברים האלה, הם עשו את האמון. ואם את לא שומרת סף. הם צריכים ללכת הביתה. בדיוק. אם את לא שומרת סף, תלכי הביתה. כן, מנדי. מה עם מנדלבליט? יש את המסמכים שעוד רגע יש על זה התיישנות, אין לא? אין שום התיישנות, זה לא צריך מנהל בשביל זה. נו, אבל למה אתה לא פרסם את הנושא קודם הזה? קודם כל, תפרסם אתה. הנה, בוא, אני אתן לך את החומר. אין לי במה ימין בערוץ 20, בועז. אתה מוכן לפרסם? תביא לי אותה. אתה מוכן לפרסם? אל תגיד תביא לי, אתה מוכן לפרסם קלטות? בוא נראה. לא, תגיד את האמת. אין אף אחד שמוכן לעשות את זה. יושבים לך פה חברי כנסת שבאים יום אחרי יום, אף אחד מהם לא מוכן לפרסם. אתה מביא להם? החומר, דיברנו על זה כבר 30 פעם. החומר הזה יועד כדי שחברי כנסת יפרסמו אותו, כי יש הבדל גדול בין אם זה מתפרסם בתקשורת, לבין אם זה על בימת הכנסת. אני מזכיר לכם את מקרה אוחנה. למה שלמה קרעי לדוגמה שהיה פה? רגע, אף אחד מהם לא מעוניין לפרסם. אף אחד מהם לא מעוניין לפרסם. טוענים שבדקו את זה משפטית וזה, אבל עזוב, לא, אני לא נכנס לעניין הזה עכשיו. לא נכנס. אני אומר את זה שוב ואני חוזר על מה שאמרתי בעניין קלטות מנדלבליט. אין שום הבדל אם הקלטות יתפרסמו או לא התפרסמו. מה יש בקלטות? כולם יודעים. ציטוטים אני פרסמתי, כולם יודעים. אני אשמור עליך, שמתי מישהי שתשמור עלינו, אנחנו מוקלטים, לא מוקלטים. אין דברים נוספים שלא פורסמו? הדברים שפורסמו, הדברים שאני פרסמתי, הציטוטים מהקלטות שאני פרסמתי, אלה החומרים העיקריים, זה החומרים שעליהם לבד צריך ללכת הביתה. וגם בנושא הזה כל דממה דקה. בכלי התקשורת. בסדר, נו, אבל עוד פעם, אני מסביר לכם, חברים, יש מישהו היום במדינה שלא יודע על קלטות מנדלבליט? יש. יודעים, אבל מה בשורה התחתונה? מה בשורה התחתונה? יודעים כולם שהחבורה הזאת זה חבורה של מדליפים, של שקרנים, יודעים כולם על יד בנרי למרות שניסו להסתיר, והיא באה לחקירה. הדברים האלה נפרצים. החומה הזאת נזדקת. נגמרו הימים שיושבים ושותקים. אנחנו באים, עושים את העבודה, שמים את הדברים. אני לא רוצה לחזור על כל הדברים האלה. הכל ידוע והכל מבוצע ונעשה. ואתה רואה על החבר'ה האלה שהם בלחץ, כי מי שמזמין לעצמו סתם הבטחה,
זה בכאילו לראות שאני מאוים, אני זה, ואני זה, ואני זה. כל פעם שיש איזה משהו, מדברים עליהם, הבטחה. אתה יודע, זה כמה הבטחה, אני צריך בגללם. אני שמעתי היום באחד הערוצים בדרך, במכונית, על קסטות כתבה ליד בן ארי, ועל זה שהיא נשנקה בדמעות בדיון שהיום בבית המשפט, אלימות היא אלימות, כמובן אסור זה. אבל אני רוצה לראות ונסות ולחשוב למה כשמאיימים על הילדים, על המשפחה של ראש הממשלה נתניהו, ואתה אומר גם עליך, למה זה גם מטוטה מתחת לשטיח? כשעומד החיים שד מיור שקוראים לו ואומר ליאיר נתניהו, אני אבוא אליך. כשיורידו לך את ההבטחה, בן אדם הזה היה אמור להיות מזמן מזמן מאחורי סורג ובריח. למה הדבר הזה לא נעשה? מה החדש לך? הם צריכים אותו בשביל לדברר את ההפגנות כל הזמן, אני לא אומר את זה בציניות. יש שיתופי פעולה שם. אני לפני, אני אענה לך על זה ממש בחינות, לפני, אני יודע, חודשיים בערך, כתבתי שהמשטרה מדבררת אותם, ועונה לי היחצן של ההפגנות האלה. אני לא יודע מה הקריים או זה, אבל היחצן, הוא גם מעיד על עצמו, אני היחצן. הוא אומר לי, מה פתאום המשטרה מדברת אותם? אני נתתי להם, אנחנו צילמנו להם. הרג את זה עוד יותר. אתה מבין? אין שכל, אין דאגות. יש שיתוף פעולה. אתה רואה, תגיד לי שאם תרצו, מצלמת עכשיו למשטרה, הפגנה בגץ והמשטרה פרסמת? אין מצב. למה בשמאל זה קורה? היום, והדבר הכי חמור... אי אפשר להתחמק מהדברים האלה, זאת המציאות. הדבר החמור ביותר, שהיום ראש הממשלה כתב מכתב ליועץ המשפטי לממשלה, שאמר לו, אתה מתעלם בצורה פושעת מהאיומים על חיי, מהאיומים וההטרדות המיניות שאשתי עוברת, והיועץ המשפטי, שהוא בסוף פקיד ציבור, שנותן שירות לממשלה, כיועץ משפטי לממשלה, בא ואומר לו, גם לראש הממשלה יש אחריות בנושא... סליחה, אדוני, אתה שהתבלבלת לגמרי במקום שלך, שראש ממשלה בא ואומר לך, תבדוק את הדברים האלה, והנה, שמענו, הדברים האלה מוקלטים וסרטים, אתה צריך לתת תשובות ענייניות. למה זה לא הסתה? למה זה כן הסתה? מה אתה מתחיל להעיר? זה בדיוק הבלבול. הוא מתחיל להעיר כי ראש הממשלה וחבריו לליכוד לא הוציאו לו כרטיס אדום. נכון. אז הוא עושה מה שהוא רוצה. מסכים איתך. היה צריך לפטר אותו ולך קיבינימט. היה צריך לפטר את היועץ המשפטי. סליחה למילה, אבל מי שמדליף בחקירות לא יכול להיות בתפקיד הזה. אני כבר לא נכנס לכל היתר. מי שמדליף בחקירות לא יכול להיות בתפקיד הזה. יועמ"ש לא יכול להיות גם פרקליט המדינה, לא יכול להיות. אז למה נתניהו לא עושה את זה? דברים שנוגדים. למה נתניהו לא עושה את זה? עדיין לא מאוחר. לא הוציא לו כרטיס אדום. בוא נצא להפסקה, נצחק אחר כך. בוא, תגיד למה לא. למה לא? למה כן? דגים, דגים, אני מדבר על זה כל הזמן, דגים לשבת. דגים לשבת, קרפיונים, חבורה של פחדנים. מי ראש הממשלה ומטה, כל הימין האלה, חבורה של פחדנים, בגלל זה אנחנו מדברים על יד בן ארי. בגלל זה יש עבירות בנייה, כי יודעים שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים, כי אף אחד, אף חבר כנסת לא יקום ויעשה מעשה. אתה ראית חבר כנסת שעומד על בימת הכנסת ואומר, אדוני, מנדלבליט, אני יותר לא מקשיב לך, אל תכתוב לי מכתבים. ראית אחד כזה, כי אני לא מאמין בך, אם אתם לא מאמינים, איך אתם מקבלים? הרי אם אתם לא מאמינים במה שהוא אומר לכם, אם אתם לא מאמינים בהתנהלותו, אתם לא מאמינים לו, איך אתם מקבלים את הייעוד שלו? אגב, במבואות יריחו לא קיבלו. עשו עליו סיבוב, הוא התקפל. הם יודעים להתקפל כשצריך, כשזה מביא מנדטים. זה הסיפור. בזמן העבודה הם לא יודעים. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים כאן לסדרות. מיד. חזרנו כאן, חברים, אחרי הפסקה האחרונה כאן בסדרות, שקט, ונקווה שימשיך להיות שקט. נכון. בלונים יהיו מחר, לא? אשרה מאמין, בלונים יהיו מחר, גם אחרותיים. אגב, לפי מה שאני מבין, במערכת הביטחון שמו קו אדום על תאריך יעד, שעד אז יחסית יבליגו ואחר כך לא. צריך לומר, אגב, מילה אחת כן טובה. אתה יודע, תורה בלונים זה טרור קשה, למרות שזה כולה בלונים, אבל ילדים שרואים שדות נשרפים ליד הבית ומריחים את הריח, ובלוני נפץ, בלון נפץ שמתפוצץ, זה כמו קסם, רק שהוא בלי התראה, ואין לך אפשרות להיכנס למיגונית, ומחברים אליהם רימונים ומטעני חבלה, וזה סכנת נפשות. אבל צריך לומר, צהל הפעם בעונה הזו, העונה השלישית שנפתחה ביום חמישי שעבר, מגיב הרבה יותר. ב-2018-2019, העונה הראשונה והשנייה, לקח לצהל זמן להגיב כמה שבועות, חודש וכולי. תחת בנט? לא, בנט לא נראה לי היה, אז אולי בעונה השנייה? אתה אומר 19, זה... לא, לא נראה לי. קיץ 19 לא נראה לי שהוא היה, אני לא מחזיק ראש עכשיו, אבל... תראה לאיזה מצב הגענו, עיתונאים כבר לא זוכרים מי היה. ארבעה החליפו... אני לא זוכר מה היה הבוקר. איך אתה יכול... אבל לא משנה, בשורה התחתונה, עונה ראשונה ושנייה, לקח הרבה זמן לצהל עד שהוא הגיב, וכשהוא הגיב זה היה רק אחרי שריפות ענקיות. עכשיו, הלילה צהל תקף כבר פעם שלישית,
בתוך 6 ימים, תקיפות יחסית משמעותיות, סגר את מעבר כרם שלום, צמצם החל מערב את מעבר הדי. אני רוצה להגיד מילה טובה. לא אוכל את טיפה, זה. טיפה, תזוזה, לא טיפה, לא מספיקה. לא אוכל את זה, לא יכול להיות שזה תקיפות, והם ממשיכים להעיף בלונים. נכון. סימן שלא מפריע להם. אני רוצה להגיד מילה טובה דווקא הפוכה, וזה לא רק היום, שאני נמצא פה בסדרות, אני רואה את התנועה, אני רואה את התושבים. ויש פה גם את אלון דודי בסדרות שמוביל ראש העיר שמוביל את העירייה הזאת באמת ומפתח אותה, ובסוף זה מתחיל ונגמר, היכולת של צה"ל להגיב או לא להגיב מתחילה ונגמרת בחוסן של התושב. אבל התושבים אומרים בואו, אנחנו מוכנים להיכנס לממד, זה בדיוק מה שאני אומר, זה בדיוק מה שאני אומר. יש לך פה ראשי מועצות, תמיר עידן שמוביל פה את התושבים פה ביד רמה, ובעצם נותן להם את החוסן הזה, ושי חג'אג' וכל הראשי המועצות פה באזור, וכל החבר'ה באזור, כולל דוד שאמר, הזכרנו אותו כבר, שמובילים פה את המועצות ואת התושבים, ומגלים חוסן לאורך שנים, אני דיברת על זה בתחילת השידור, לאורך שנים, וזה הגב של צה"ל. אבל זה הגב של צה"ל ללכת ולפעול. את יודע שזה חלק מהבעיה. כי כשמגיע לפה שר הביטחון או מגיעים אחרים ואומרים תראו איזה יופי, סדרות מתפתחת, מגיעה אוכלוסייה חדשה, אנחנו גם נותנים הטבות מס, הרי מי שגר בסדרות והעוזר, אז בסדר, אז תסבלו קצת, אבל אתם מקבלים גיבוי כלכלי, מקבלים תקציבים של מאות מיליונים, אתם לא צריכים לשלם מיסים, אין מה לעשות, פעם סבלו בקריית שמונה, עכשיו סובלים בסדרות. אני חושב שבמובן מסוים דווקא הפיתוח והחוסן הם אלו שעומדים במובן מסוים לרועץ לתושבים, שכאילו מה אתם רוצים, תראו איזה חזקים אתם, איך אתם מתמודדים, בואו תתמודדו עוד צריך, אנחנו נמצא פתרון כזה או אחר. אני מאוד סקפטי שמי שיפתור את בעיית עזה זה יהיה שר הביטחון בני גנץ. הוא היה הרמטכ"ל בצוק איתן, והוא היה באירוע הזה, ולא פתרנו את האירוע הזה, הוא גם לא יפתור, אני אגלה סוד לצופים, הם לא הבינו את זה. ידידי היקר, כל מי שהיה מאז שיש לו פתר את הסיפור הזה, נכון. עזבו את בני גנץ. גם בני גנץ. זה לא שאני מאוהביו, זה ידוע, אבל זה לא בני גנץ. בני גנץ, מה נמצא בתפקיד? כמה? כמה הוא נמצא בתפקיד? זה שהוא הבטיח, הבטיח, כולם מבטיחים. כמה הוא נמצא בתפקיד? 4 חודשים. חבר'ה, די עם הבני גנץ, זה לא הם. זה גם הם, אבל זה לא רק הם. אז מי זה? ראש הממשלה? בוודאי, ראש הממשלה וכל השרים מתחתיו שהיו כשרי ביטחון. מה ליברמן עשה? ליברמן בא עם רעש גדול 48 שעות, חיסל את עניה ב-48 שעות. אבירים, צריך להבין את המשמעות של האמירה האומללה שלו. אמירה האומללה. כי אנחנו מול מחבלים, ואני לא רוצה לעשות את ההשוואות. לא, ליברמן אח שלנו, אני לא עושה השוואות בכלל. להבדיל. אבל כשאתה בא מול מחבלים, עם אמירה כזאת, ואתה נכנס למשרד הביטחון, והם אמורים לשקשק, ואתה לא עושה שום דבר. הוא עבר ניתוח להערכת הפתיל. ורגע, ובסופו של ההליך הזה, בשיא הטירוף שהיה כאן, שר הביטחון מתפטר. הם אז צייצו, אני לא יודע אם אתם ראיתם, הם צייצו 1-0. אגב. וזה נותן לה, שאתה בא עם אמירות, עם הבטחות, בלי שום דבר מאחורה, ככה זה נראה. ואני אזכיר לכם, כולם יודעים שאני אוהב את ראש הממשלה בנימין נתניהו, ואני אומר שאף אחד לא מתקרב אליו, ואני אגיד את זה גם 200 פעם. אני מבקר אותו בעניין העזתי. כי אני מזכיר לכם, תעשו גוגל, אתם תמצאו את זה לפני שנתיים, אולי כבר לא יודע כמה עבר. יקבלו כפל כפליים, אני זוכר את המילים האלה. כשהוא היה יושב ראש האופוזיציה, הוא אמר. לא קיבלו לא כפל, לא כפליים, לא חילוק ולא חיסור, לא קיבלו כלום. זה נמשך. אם יושבים מחבלים בעזה, ועומדים להם, אתמול פרסמתי סרטון מהלילה, עומדים להם ומעיפים בלוני תבערה, לא מפחדים שזה משהו יוריד אותם, אתה יודע, פעם הם היו שומעים את המזלט, הם היו רצים כמו משוגעים. כן, אבל השאלה היא אם להוריד... לא מעניין אותם, אתם שלא יפגעו בהם. השאלה אם זו חייבת להיות הנחיה של ראש הממשלה, או של שר הביטחון, או שהמפקד בשטח מחליט להוריד אותו אחד שמחזיק בבלון. יש מדיניות. אם המדיניות תהיה לפגוע במחבלים האלה ולחסל אותם, אני אומר לך, ואני אזכיר לך, גם אתן לכם דוגמה. זה דירקטיבה גם של שר הביטחון. מיד לא יהיו כאן בלונים, ואני אתן לכם דוגמה. הייתה תקופה שכולם, הפגנות המיליון וכל השטויות האלה. כמה מחבלים? 10 הורדנו ביום אחד. כן. איזה שקט היה אחר כך? לא היה ירי אחד. זה מה שהם יודעים. זה מה שהם מבינים. וחיים של ילד כאן, או ילד כאן בישראל שצריך לפחד מבלון של יום הולדת, צריך להוריד שם מחבלים. להוריד מחבלים. ומספיק עם המשחקים האלה, די. זה לא עובד. אם יתפתח, לא יתפתח, לפני בחירות אחר, כל הזמן אנחנו מתעסקים בדברים שלא קשורים לביטחון. צריך לקבוע. צריך להגיד את האמת. לקבוע. אני לא יכול להתווכח עם ראש הממשלה דברים שהוא עושה, הוא רואה קדימה יותר טוב מאיתנו, הוא יודע דברים שאנחנו לא יודעים, צריך לומר. אבל אם אי אפשר, אל תגידו שאפשר.
בדיוק. אל תבואו ותבטיחו, זאת הקטע. צריך לקבוע, אבל מה שכן אפשר, ודיברת על זה, זה לקבוע מדיניות ולקבוע קו אדום, וכשמחבל משליך בלונים, ודיברנו, זה נשמע כמו איזה צעצוע, זה לא צעצוע, זה חומר נפץ שיכול להרוג, שמחבל עושה את זה, הוא צריך לקבל טיל ישירות ולפגוע בו ולהרוג אותו. לפחות כדור לקרסול, משהו. ברגע שהדבר הזה יהיה מדיניות, וזה עוד לא כניסה לעזה, ועוד לא כיבוש הרצועה. אני אגיד לך, אופרה שואלת אותי מה אני הייתי עושה. א', אני יודע לדבר, אני עם כל הכבוד לא ראש הממשלה, אין לי את המידע שיש לו ראש הממשלה, ואת האינטרסים המדיניים והביטחוניים של ישראל. אז אני לא יכול להיות במקומו. מהצד שלי, אני כבר מזמן הייתי מחזיר לנו את גוש קטיף. מזמן. מחזירנו קודם רצועת ביטחון וקודם כל זה שלנו. אז מה שהיינו עושים זה קודם כל לגבות מחיר, לגבות מחיר אמיתי מאותם מחבלים שמעיפים את הבלונים. וברגע שמחבל ימות, עוד אחד, עוד אחד, הם לא ימשיכו. או להוריד 10 בתים. או להוריד 10 בתים. המטרה של הבלון, המטרה של הבלון זה לא לשרוף את השדות. שהוא יוצא והוא משגר בלון והוא לא חוזר הביתה, אלא הולך לבית קברות, הם לא יעשו את זה. נדלן פחות מעניין אותם. יש לך שם 2.5 מיליון מובטלים, הם בונים לך את זה בתוך חצי דקה. יש הבדל, כשאני אומר נדלן, אני לא מתכוון הקש בגג. נדלן הפציצו הלילה, זה לא עזר. לא, היו היום 24 שריפות. נדלן עם אנשים, עם מחבלים, יודעים בדיוק איפה הראשי חמאס גרים. תוריד אותם בבתים שלהם, אתה מוריד 3-4 כאלה, אז יהיו, יש שבוע טילים. אבל הם לא יתעסקו איתך אחר כך. תחריב אותם, רוב הדחיה. אנחנו יודעים לעשות את זה. אנחנו יודעים לעשות את זה, ואנחנו לא עושים את זה. ואין מה לעשות, תשמעו, חבר'ה, אפשר להגיד הכל. אבל כשיש לך בלונים שמתופפים עליך, עכשיו אני אקח אתכם למשהו שגם חלק מכלי התקשורת לא אוהבים לדבר על זה. אתמול, יותר נכון שלשום, בלילה, עומדים חיילים בבסיס אופרית של פיקוד העורף, ירושלים, גזרת ירושלים, מסתכלים למעלה ורואים בלוני תבערה. עוקבים אחרי הבלוני תבערה, נוחתים להם בדיוק על הכניסה שמה של הבסיס בשדה, שריפה. מגיע כיבוי. אגב, כל מה שאני אומר כאן מאושר על ידי הכבאות בירושלים, הדובר רודי גל, בלוני תבערה, הציתו שריפה. וואלה. עדי ראייה, הכל. איך לא שמענו על זה? 0-4 ואחרים, אתה יודע, לא בא להם לצטט, כי הכל טוב פה. ופרסמנו את זה, אבל זה לא העניין. העניין הוא שעל פי הערכות, זה מגיע מיסאוויה. כשאתה לא, זה לא מגיע מעזה. לירושלים. אבל אם אין לך... כשאתה לא מטפל כאן, אתה מקבל גם שם. זה כמו שאנחנו תמיד אומרים, יהודה ושומרון, לא תשמור על השומרון, אתה תקבל את זה בתל אביב, תקבל את זה בבת ים. אתה לא מטפל בעזה, הם יודעים שאפשר לעשות את זה גם מיסאוויה. חברים, בלון תבערה, יש עדות של חיילים, צהל מאשר, כבאות מאשרים, זה הסיפור, בלוני תבערה. בבסיס, אגב, המקום הזה חוטף כל יום בקבוקי תבערה, וידוע שם זה כבר נהיה עליהם, אבל הצער דבר רגיל. אבל הם מוצאים לשיטה, כי לא עושים כלום. מה שצריך לעשות זה לזהות מאיפה משטרת ירושלים ומגב ירושלים יודעים לעשות את העבודה, צריך לזהות מאיזה בית השליחו את בלוני התבערה האלה, ופשוט לבוא ולעשות שם סדר בתוך הבית הזה, מעצרים, הכל. זה לא... אני דווקא מאמין שכן יעשו. אז צריך להיכנס עם פלוגות. אני מאמין, ואני קורא גם למפקד מחוז ירושלים. שאם זה קורה בירושלים או בתל אביב, ישר נזעקים. כשזה קורה בסדרות, בעוטף עזה, בסדר. עוד יום, עוד יומיים. לא צריך, צריך לקבוע מדיניות, לקבוע קווים אדומים, לתת מכה לכל מחבל שיצא. וישליך בלון תבערה, ודין בלון תבערה כדין אבן, כדין כל דבר, כדין בקבוק תבערה, וככל שאנחנו נקבע... עדיף שלא נגיד כדין בקבוק תבערה, כי על בקבוק תבערה כבר לא עושים כלום היום. אז ככל שאנחנו נקבע את הקווים האדומים, וזה אפשרי, וזה מדיניות, וזה דירקטיבה של שר הביטחון, אז אנחנו נראה תוצאות בשטח. מור כותב לנו ערב טוב, הייתה פעם משוואה, אם נעלם יחיד, תרתי משמע, התוצאה, הוא מדבר על התוצאה, לסיכולים הממוקדים. אנחנו יודעים לעשות הכל. אנחנו יודעים לעשות הכל. אני אומר עוד פעם, אנחנו לא גאוני הדור שיודעים בדיוק מה קורה. לא צריך. אנחנו יודעים שיש שיקולים שאנחנו לא מבינים אותם. אבל אנחנו רוצים שקט, מגיע לנו לחיות בשקט. אנחנו ישנים בלילה, קמים בבוקר, שומעים משהו בצפון שאפילו לא חלמנו. יש דברים שקורים ומתרחשים שאנחנו לא יודעים. אבל שוב אני חוזר לנקודה הקריטית. אל תבטיחו מה שאתם לא מתכוונים לעשות. למה? כי א', זה מוריד לנו את ההרגשה הטובה, שאנחנו לא יכולים כנראה לעשות. וזה מחזק, לא אותם, וזה מחזק אותם. זה מחזק את האויב. בדיוק. זה בדיוק מה שמפריע. בדיוק. אתה אולי בקריות ישן ושומע בבוקר שקרה משהו בצפון. פה אנחנו לא ישנים בלילות טוב. אני
צבע אדום, צבע אדום, אני חי בדיוק כמוכם. אפרופו מה שאמר קרי, אתמול באחת וחצי בלילה, צהל תוקף מטרות בעזה, תחשוב מה זה עושה לילדים, שגם ככה הימים שלהם בימים האחרונים קצת לא הכי רגועים בעולם, והבית פשוט, כשצהל תוקף בעזה, הבתים פה רועדים, החלונות רועדים, ציפור הפרלמוטר שואלת מי ייתן אישור להרוס בתים בכפר, סליחה, בכפר הערבי, בגץ במלא צבוע וכו'. אני דיברתי על זה ואמרתי שבדיוק כמו שיש את הנועל הזה, אתם מכירים את הנועל שבאים לדפוס מחבלים בכפר, אם לא יוצאים החוצה מורידים עליהם את הבית. בשביל זה לא צריך בגץ. זאת אומרת שיש לך סיבה ביטחונית, אתה יכול לטפל באירוע. ואם הייתה באה מערכת הביטחון מורידה מיד בית של מחבל, אומרת כי מפה יוצאים מחבלים וזה מסכן את החיים שלנו, לא צריך בגץ. אגב, עוזי דיין הולך לפרסם מחר איזשהו מתווה שבגץ לא יכול להתעסק בכל הנושא שקשור לצהל למערכת הביטחון, אלא צריך לעבור דרך גוף שיושבים בו שלושה חברים שהיו בכירים בצבא, והם אלה שמטפלים בנושא הזה של צהל. בגץ מתערב בכל החלטה, בין אם יש לו ידע על זה ובין אם אין לו ידע על זה. זה יכול להיות החלטה ביטחונית, זה יכול להיות החלטה כלכלית. אין לו שום ידע, כי השופט קרא הוא לא מבין מה היכולת של ההרתעה של להרוס בית של מחבל שממנו רצחו חייל צה"ל. וכשהוא אומר, אולי בגלל ש הוא לא רק שהוא לא מבין, הוא גם אומר שזה מקרה לא קיצוני. זאת אומרת, להרוג חייל צה"ל זה מקרה לא קיצוני, זה מקרה סטנדרטי, ולכן לא צריך להרוס פה את ה אנחנו באמת חצינו את כל הגבולות. ההחלטה הזאת היא פשע מוסרי. היא פשע מוסרי של השופט שכתב שלהרוג חייל צהל, לרצוח, זה מעשה לא קיצוני. זאת אומרת, מה שהוא אומר בעצם זה מעשה סטנדרטי. אני נזכר בסרטון הבכי של זה ברוך. פשוט, yeah. זה פשוט מקומם, וכל מי שלא הבין, וזה לא קשור עכשיו שמאל וימין בו, אז כל מי שלא הבין שאחרי החלטה כזאת צריך לשנות את הרכב בגץ, עכשיו מבין את זה. נועם סלע, תודה רבה. מנדי, תודה רבה גם לך. תבוא בהזדמנויות מסמכות יותר. רק בהזדמנויות מסמכות. אנחנו מכאן בסדרות רוצים לשמוע את החדשות שלנו. יונתן, נלן, מה נעים? בסדר גמור בו, אז איך אתם שם בסדרות? תענו, כיף, יש פה אנשים נפלאים, באמת. אנשים מקסימים, אין ספק. בו, אז שיהיה לכם לילה טוב.